מחכה לי שם ליאת רוקח זמרוני, על איך אנחנו מבסטים ויסות חושי, מה שנקרא. מה זה בכלל ויסות חושי? מה הסיפור של ויסות חושי? לפני הכל הכנתי לך. ליאת, אגב, היא מנטורית מובילה להורים ומחברת הספר אומנות ההורות, והיום, כמו שציינתי, אנחנו מדברים על ויסות חושי מאוד מאוד חשוב. אני הכנתי לך. הנה, אני כבר מבסטת את החושים. אז בעצם כולנו נולדים עם מערכת שעוטפת אותנו, עם מערכת גופנית שעוטפת אותנו, שבעצם המטרה שלה היא למנוע, או בעצם לאפשר לנו להכיל את הגירויים שלה בחוץ פנימה. במערכת הוויסות החושי שיש שמיעתית, שיש עם ריח, כל החושים, כל החושים שלה, שמיעה, ראייה. נכון. אנחנו הרבה פעמים שומעים על ילדים שאומרים, הוא לא מבוסת, או הוא מרביץ, הוא מחבק כאילו הוא מרביץ, או שהוא אוהב להשכחב על ילדים, או שהיא לא אוהבת שהטיקטים של הבגדים או של הגרביים נוגעים בה. זה בעצם נובע ממשהו מאוד מאוד ברור, שיש גירוי יתר או תת גירוי. אחד הדברים שאנחנו יכולים להיעזר בהם, של פליידו, וזה מולד? כולנו נולדים עם זה. לא, אבל הדרגה. האיזון קורה עם הזמן. תראי, ככל שאנחנו חיים בעידן והטכנולוגיה והתזונה, אנחנו הרבה פעמים מתפתחים הרבה יותר מהר ממה שקצב הגוף שלנו, ואז יש פערים. אבל למשל יכולה להשפיע אם ילד גדל בסביבה מאוד מאוד סטרילית, וחול וזה, זה משהו שיכול להשפיע על הוויסות החושי שלנו? בטח, יכול להשפיע וגם יכול למנוע ממנו לרצות לגעת. ובעצם דרך המוצרים של פליידו יש לנו דרך לעשות עוקף. אני תמיד אומרת עוקף שומרון. החומרים... במה אני משחקת עכשיו? עד ככה. זה פליידו, הוא לא רעיל. תריכי אותו, תריכי את הריח שלו. אפילו יש בו איזושהי מליחות, שגם אם ילד הכניס את זה כבר... זה שונה לגמרי מהפלסטלינה שהייתה לי, שהייתה קשה. זה נעים, זה תרפויטי. לא מתייבש, אם את סוגרת לא מתייבש וניתן לשימוש. עכשיו, השימוש בזה הוא רב. לילדים מעבר זה שזה משחק וכיפי. אני יכולה לעזור לילדים לבסט את הכוחות, את הידיים שלהם. ילדים לבית ספר יכולים ללכת עם כדור קטן ולהתעסק בו, במקום להתעסק בעיתים שעושים רעש ובכל מיני פעולות שמפריעות בכיתה, זה מאוד מאוד עוזר. ילדים, למשל, בגיל גמילה, מצד אחד אנחנו אומרים שההפרשות, סליחה, הצורה והפיפי, תנסי. אתם רואים את זה? מה שאני עושה? תראו כמה זה יפה. נעשה תכף חדש, פסטה סגולה. הנה, בבקשה. זה נקרא הפאן פקטורי, זה פשוט מדהים איך ילדים אוהבים להתעסק בזה. אז בגילאי גמילה למשל, שאנחנו אומרים, בדיוק, שאנחנו אומרים לא לגעת בצואה ולא לגעת בשתן, אבל ילדים מסקרנות, דרך זה אנחנו יכולים להתעסק בהפרשות, זה נותן מעל לסקרנות של ילדים. הבנתי. דבר נוסף, זה עושה סובלימציה, זה מעדן תוקפנות, הרבה מאוד פעמים, גם בי, כמבוגרת, לפעמים יש... תראי, זה מרגיע את הגוף. וכל הדברים האלה בעצם, את יודעת, יש כל מיני משחקים שאתה מרכיב, וזהו. זה אני רואה שהוא רב פעמי. וגם הבאתי לנו את ערכת רופא שיניים, כי תמיד הרבה פעמים סוגיית רופא שיניים ללכת, מה עושים, מה זה סתימה, איך עושים בדיקה. יש לנו פה בערכה את הכל, איך עושים סתימות, כאילו, את כל המכשור. גם מיישרים שיניים, אני רואה. בדיוק, פלטות, את המכשור, את הטוסטר, שילדים נורא אוהבים לעזור במטבח, לעשות עוגיות. זה בעצם להתיידד עם החיים, דרך חומר, שהוא גם מאפשר להם לבסט וזה חשוב, זה חשוב לאיכות החיים של הילדים שלנו, אז הנה אחד מהאפשרויות. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה להיום, מיד אחריה נחזור למטבח היפני והטעים שלנו. נשמע גם כמה עצות סבתא שלא כדאי לכם לפספס, אז פרסומות וכבר חוזרים.